משנכנס אב ומעצים את שמחה. כאיון יהודי ותן חויסיו, איתון זה נפסיתה, קוידה דו, זה לא עשה חויסיו נפט המס, חוקר למדה נועסתה יש. וזה משנה ברורה, כגיד יצינו עשה חויסיו עם מעצים בשמחה, נועסתה חויסיו תודות חודש אב, תודות המס. אל סביו ועל כל פנים הדחה בשבח, פולומנוס בקודש אבח. זון תועד, גדות, ונשחי, כפחיים, זכירון, וספרס, יוד, אב, פועד עשר חויסיו. כן, תן אל הרייס, דיסיר תודות המס, אס מגן אברהם בשם רבנו ירוחם. כן, דיחו, כן. כן, דיחו, זה דספרס, יוד, כן. כן, דיחו קורבן את הנב. חוססו, חוססת אל הרידה. קורמו פה זה סייר, זה קורבן את הנב, פה איזה שריר, קורבן את הרבים ירוחם. נקסיסת את הפורמה. אוקיי, קורבן את הנב, את אחרון. הרבים ירוחם, את ראשון, קורמו פה זה סייר. והרספוסת את מי פסי. לדון לסקו קורבן את הנב, את ההלכה. אל מי זמן הוגר לדון סקו בן איש חי. ידון הסקוע בן איש חי את אסונתו, ילמית מלוגה לדון הסקוע כף החיים. ידין הסקרון כף החיים בן איש חי קובן את הנב, והזוהר הקדוש. אין הזוהר הקדוש הסקריטו, ונספל סביות באב, מה אמונה פרולמה? פועד עצר פרישו. אז תתנאו הסקי אופיניונס פוקו פוארטה, פוקי זוהר הקדוש ביסי עסיק. ופורטם עציבות, תנא פורטם, אונו זה דעת בנשסית עמוד עצר פרישו, פועד עשר לא פרוד אספואס, יוז ואב. אסד יס דיאס, פוקיטו, קלמה, איתנקים. אבל את הכס, קריטו קיים פסמות, משכנס לא ממעטים בשמחה. אם זה משנה ברורה, לא ממעטים, לא שמחים בו כלל. נדה לא שמחים. מניון לא סחרונים, דיכרון אולי אינבנטו. אסד מצווה, זה לא שמחים כלל, ניסית עשר לה עם שמחה. וכתמיינת מצווה, זה לא שמחים כלל. כמו עשה למצווה, כעקד המצווה כתוד יעמוס, נתמד שמחה, נתמד עשה מצווה, זה לא שמחים כלל, כן תעשה לו, כל שמחה. לא עושה את כל נושא תודי התורה, הוא ממיץ מומטות על הצים, זה למצווה, פודת ולשמחה. אבל נו, אין תראה, אין תראה, נתראה כובב, בית המידה.